שלום, שמי שרון טוקר, פרופסור להתנהגות ארגונית בפקולטה לניהול על שם קולר באוניברסיטת תל אביב, והיום אני רוצה לדבר איתכם על קורונה ולחץ ולהבין מה כל כך מלחיץ אותנו. בהכשרתי אני באמת חוקרת בהתנהגות ארגונית, אבל הרקע שלי הוא מאוד מגוון, תארים בפסיכולוגיה וסוציולוגיה בהתנהגות ארגונית, ולא מעט ידע וניסיון גם מתחום הרפואה, מחקרים שלי עוסקים בקשר שבין לחץ לבריאות פיזית ונפשית, וזו אחת הפרספקטיבות שאני רוצה להביא היום. פרספקטיבה נוספת היא אחת האהבות הגדולות שלי שהיא איור בין השאר, אז נקודת המבט שאתם תקבלו היום היא גם מדעית וגם ויזואלית, שזו הפרשנות האישית שלי למצב, נגדיר את זה כך. אז בואו נדבר קצת על לחץ, ובאמת על מה אנחנו הולכים לדבר היום. אז אני רוצה לדבר קודם כל על מה זה לחץ, ברמה האינטואיטיבית זה ברור, אבל אולי לא כל כך. למה הקורונה כל כך מלחיצה אותנו, וגם ההשלכות שלה על המצב הנפשי באסיה ובעולם, ונסיים עם כמה טיפים שקשורים להתמודדות עם לחץ ברמה האישית. אז מה זה לחץ? אם אני אשאל אתכם מה זה לחץ, סביר להניח שלכל אחד מכם תהיה תשובה שונה, ואני יודעת את זה כי שאלתי אלפי אנשים מה זה לחץ, וקיבלתי תשובות מאוד מאוד שונות, שנעו בין תגובה של הגוף לאירוע, לחרדה, לעומס, לחוסר שליטה, תחושה סובייקטיבית, טירוף וכולי. הרבה אנשים דיברו על זה גם כגורם מדרבן, כעומסים, פער בין דרישות למשאבים. זאת אומרת שאפילו אם מסתכלים על המילים שמופיעות כאן, אנחנו רואים שלחץ הוא משהו שמאוד קשה להגדיר אותו, הוא מכיל המון רכיבים. ולכן מה שאני מציעה זה להתייחס ללחץ כתהליך ולא כמילה בודדת. וכשאני מדברת על תהליך, אני מדברת על תהליך שמתחיל בגורמי לחץ, מאוד חשוב להבין מה הם ולמפות אותם, תכף אני אדבר עליהם בהקשר לקורונה. הוא ממשיך בתפיסה. לא חשוב רק מה הם גורמי הלחץ, חשוב איזו משמעות אני מייחסת לגורמי הלחץ האלה, חלק מההתמודדות היא כאן. ואם הייתי חשופה לגורמי לחץ ותפסתי אותם בתור מאיינים עליי, אני אגיב במה שנקרא תגובת לחץ, שהיא ה-stress response שלנו, שאני אדבר גם על היבטים ופיזיולוגיים שלה. ובסופו של דבר, לאורך זמן, יהיו לזה כמובן גם השלכות כרוניות, ואני אדבר גם עליהן. אז בעצם ההרצאה תהיה בנויה מהתהליך הזה שהוא מאוד נפוץ ומורכב. אז בואו נדבר על גורמי לחץ. מה בעצם מלחיץ אותנו? אז כמו שאמרתי, אני פרופסור להתנהגות ארגונית בפקולטה לניהול, ואני יודעת וכולנו יודעים שהרבה מאוד דברים מלחיצים אותנו בעולם העבודה היום, עומסים, טכנולוגיות וכולי, אבל אנחנו שואלים את עצמנו מה מלחיץ אותנו בעידן הקורונה. וכאן, ממידע שאנחנו אוספים בשבועות האחרונים, אנחנו יודעים שעובדים מדווחים על הרבה מאוד גורמי לחץ, בין היתר אי-ודאות וחוסר שליטה, עומס, קונפליקטים, אי-ביטחון תעסוקתי, אי-ודאות כלכלית שמאוד מטרידה, שינויים תכופים בהנחיות ומדיניות, סביבה פיזית שהיא מורכבת כרגע, גם היציאה החוצה, גם הסביבה הביתית, קשיי תקשורת עם ארגונים, ועוד ועוד ועוד, יש לנו באמת הרבה מאוד גורמי לחץ שאנחנו מזהים. גם כשאנחנו מסתכלים על מה קורה באסיה, אז גורמי הלחץ יכולים להיות דומים, אבל שם בעצם התחילה המגפה, ואם אני באמת אצטט בחורה בת 29 מהמחוז שבו התפרצה המגפה, אז היא מדברת על מצב שבו ההחלטה לסגירה של העיר הייתה כל כך פתאומית שהיא בעצם שמעה על זה בבוקר למחרת. לא הייתה להם הכנה, לא היה להם בעצם את אותו ניסיון שיש לנו במערב, אנחנו נוסעים את עינינו לסין, מבינים מה קורה שם, נסענו את עינינו לאיטליה והבנו מה קורה שם. בסין, המימד הזה של ההלם, של הסגירה, ההכנסה להסגיר הזה, זה היה מאוד מאוד פתאומי. במחקר מאוד גדול שבעצם סקר 24 מחקרים שנערכו בעבר במדינות שונות, כולל במדינות אסיה, ניסו לבדוק מה הטריד אנשים שחוו הסגר בעבר, החל משנת 2003, וההסגר, הסגרים שהיו באותן מדינות שהן באמת מאוד מגוונות, היו בעקבות חשיפה לסארס, לשפעת החזירים, לאבולה וכו'. אז
בעצם, אם דיברנו על גורמי לחץ, אז גורמי הלחץ היו אי ידיעה כמה זמן זה יימשך, חשש מהידבקות, סטיגמה שנלווית למי שנדבק, החשש להיות לידו. אנשים היו מאוד מוטרדים ממחסור במוצרים, משעמום ואובדן סדר יום, ממצב כלכלי שהטריד את רבים מהם, והוא באמת מאוד קריטי, וגם ממחסור במידע אמין. גם הנושא הזה של מחסור במידע אמין הוא נושא מאוד מאוד חשוב. אנשים לא הבינו לא מה היקף המגפה ולא מה המטרה של ההסגר ולא מה ההנחיות הברורות, כי ההנחיות האלה גם השתנו מיום ליום. ואנחנו יודעים שגם עכשיו במגפה הנוכחית הציבור באסיה היה מאוד מאוד ער למידע שהוסתר מהם. אם זה דגימות שהושמדו, אם זה רופא שניסה להזהיר והושתק, אנחנו כולנו מכירים כבר את הכתבות האלה, אבל רק להבין שבתוך התהליך של לחץ להיעדר מידע, יש השפעה מאוד משמעותית. השאלה היא למה חלק מאיתנו תופסים את המצב כמאוד מלחיץ, וחלקנו לא כל כך, חלקנו מסתדרים איתו לא רע. וכאן באמת, כמו שאמרתי, לא חשובים רק גורמי הלחץ, אלא איך אנחנו תופסים אותם. בעצם כשאני כחוקרת לחץ שאלת את עצמי למה אנשים נלחצים במשהו מסוים, אז אני מנסה להבין למה הם נלחצים, מה הם חושבים על הדבר הזה. זאת אומרת, איך הם תופסים או איזה פרשנות הם נותנים לגורמי הלחץ. גם בהקשר של הקורונה, אנחנו בעצם שואלים את עצמנו למה משהו נתפס אצלנו ככל כך מלחיץ, או למה ההסגר הזה כל כך מלחיץ. והתשובה שנותנים לנו תיאורטיקנים, היא שבעצם אנחנו חושבים במונחים של רווח והפסד. אנחנו כרגע בעיקר במוד של חישוב ההפסדים שלנו, אם זה הפסד של הכנסה, הפסד של חופש, הפסד של מידע, חשש לבריאות שלנו, ההפסדים הם גם עתידיים, אנחנו בעצם מחשבים לעצמנו מה המחיר של התקופה הזו שאנחנו עוברים, וככל שהמחיר שאנחנו נייחס לגבוה יותר, כך התחשיב שלנו של ההפסד גדול יותר. אנחנו גם מנסים להבין מי אשם במצב, וככל שאנחנו תופסים את הסביבה כאשמה ואותנו כחסרי אונים, תחושת הלחץ שלנו ממש מתגברת. אז מה קורה אחרי שהיינו חשופים לגורמי לחץ ותפסנו אותם כמאיימים עלינו? ככל שאני אתפוס אותם כיותר מאיימים, אני אגיב בתגובה שבעצם הטבע תכנת אותי להגיב בה, והיא תגובת לחץ או ה-stress response שלנו. אז מה קורה לנו בגוף כשאנחנו מגיבים בתגובת לחץ כל כך חריפה, ומה בעצם קורה לאנשים בכל רחבי העולם, וכאן אין שום הבדל בין המזרח למערב, בין דרום לצפון, כולנו בעצם חווים תגובות שדומות אפילו לתגובות שחיות חוות, החל מהרחבת אישונים כדי לראות טוב יותר, דרך קצב לב שהוא מוגבר והזרמה של דם בלחץ דם גבוה יותר בכל חלקי הגוף כדי להתמודד, בעצם לנקוט בתגובת ברח או ידחם, fight or flight, דרך ההתקשחות של שרירים, אז מי שכרגע חווה עורף תפוס או שרירים קצת תפוסים זה קשור, אפילו עלייה של גורמי הקרישה בדם, כדי שאם ניפצע לא נאבד הרבה דם. יש לנו סדרה של תגובות, יש מערכות שמשותקות בזמן הזה, שמפסיקות לפעול כמו שצריך, כמו מערכת המין או מערכת הרבייה, כי הן באמת צורכות יותר אנרגיה. אנחנו אפילו יודעים שמרוב לחץ, חום הגוף שלנו יכול לעלות, אז יש אנשים שרק מחשבה על החשש להידבק בקורונה כבר מעלה להם את החום, כמו שפורסם ב-Nature ממש לפני מספר ימים. הבעיה היא שאם אנחנו מגיבים שוב ושוב ושוב בתגובות לחץ, כי תפסנו את המצב כמשהו שמאיים עלינו, יהיו לזה השלכות ארוכות טווח. ובעצם אנחנו יודעים שחשיפה לגורמי לחץ באופן כרוני, כשאני מדברת כרגע על חודש שלם שבו אנחנו חווים את זה כמצב שמכניס אותנו למצב כרוני, הוא מצב שבו אנחנו בהחלט מתחילים לייחס הרבה השלכות לסיטואציה הזו. אז במחקרים שלי, שאותם אפשר למצוא באתר שלי בפקולטה, וזו הדרך שלי אולי להמשיג אותם בצורה ויזואלית, אנחנו רואים קשר בין גורמי לחץ לדיכאון, סכרת, כאבי גב, מחלות לב, אפילו מוות. אם נדבר בהקשר של הסבר שהאוכלוסייה חובה, אז באמת אותה סקירה שהזכרתי קודם, שפורסמה בלנסט ממש עכשיו בפברואר 2020, מדברת על ההשפעה של הסגר על המצב הנפשי.
אז שם, כמו אמרתי, נערכה סקירה של 24 מחקרים, המדינות כללו גם את מדינות אסיה וגם מדינות אחרות, והחוקרים ניסו להבין מה היו ההשפעות הפסיכולוגיות של ההסגר, כמה זמן ההשפעות האלה נמשכו, מי נמצא בסיכון יותר, מה ההמלצות לקובעי מדיניות. מה שחשוב לי להגיד, שמשך הסגר שהיה בעבר, סביב עוד שנת 2003, נע בין יומיים לחודש, שזה מאוד מאוד שונה מהמצב שאנחנו חווים היום. אז בזמן ההסגר, קודם כל 5% מאוכלוסייה חוותה דווקא שמחה, אבל בין 38 ל-60% מאוכלוסייה באותן מדינות חווה דיכאון, שיעמום, תחושת בדידות, תסכול, חרדה וכעס. זה לא מפתיע, אבל מה שכן מפתיע זה ש-28% דיווחו גם על סימפטומים של תסמונת פוסט-טראומטית, PTSD, שזה דבר מטריד, כי כאן אנחנו מדברים כבר על תגובת לחץ שקשה מאוד להשתחרר ממנה, שהיא חוזרת ונשנית. אנשים שהיו במצב כלכלי רע יותר, היו יותר מועדים לפורענות. מה שעוד מדאיג זה שבאותן מדינות, כולל מדינות אסיה, שבדקו כמה זמן נמשכת ההשפעה על המצב הנפשי אחרי סיום הסגר, ראו ששבועות וחודשים לאחר מכן אנשים נמנעו ממקומות ציבוריים, שטיפת ידיים מוגברת, אבל גם לאחר 3 שנים ראו עדיין דיכאון, תסמונת פוסט-טראומטית, שימוש מוגבר באלכוהול. זאת אומרת שלתקופה הזאת שעוברת, התחילה באסיה והמשיכה למערב, יש השפעה מאוד משמעותית ויש השפעה ממושכת. החוקרים גם שאלו את עצמם מה הקלה לתקופה הנפשית באותן מדינות. והם ראו שאם הסגר נמשך פחות מ10 ימים, אם לא שינו את התאריכים, אלא דבקו באותם תאריכים שעליהם הכריזו, אם נתנו אינפורמציה בלי שינויים וסתירות, אם סייעו בצורה כלכלית לאוכלוסייה, ואם הסגר היה וולונטרי, במקרים האלה ההשפעות ארוכות הטווח היו נמוכות יותר. אבל כמו שאנחנו מבינים, המצב, במיוחד בהקשר האסייתי, מאוד מאוד שונה. הסגר שם נמשך 60 או 70 ימים גם, עכשיו שוקלים אפילו, אם אנחנו מסתכלים על גם מאמר שפורסם השבוע ב-Nature, שוקלים לחדש את הסגר. אם אנחנו מסתכלים על עמידה בתאריכי סגר ללא שינויים, גם זה כנראה לא מדויק. אם נסתכל על המצב בסין, האינפורמציה באופן חד משמעי לא הייתה מלאה, כללה הרבה סתירות, זה כולל גם בארץ. סיוע כלכלי ניתן אולי לחלק מהאוכלוסייה, בטח לא לכולה, והסגר שם בהחלט היה לא וולונטרי. אז בראייה עתידית, אם אנחנו חושבים האם הוסקו מסקנות במדינות אסיה בנוגע לסגר, לא בהכרח. שוב, קשה להסיק כאן מסקנה שהיא כוללת, יש שוני בין המדינות, אבל לפחות בסין אנחנו רואים שהרבה מהדברים האלה לא קוימו. איך אפשר להפחית את רמות הלחץ? אז כאן שוב, ברמה הלאומית, ההמלצות שצוינו שם הן דברים שעובדים. ברמה האישית, מסר לכל אחד ואחד מכם, זה שיש דברים שאנחנו כן יכולים לעשות, לפחות עם עצמנו כרגע. נושא של תזוזה, פעילות גופנית הוא מאוד חשוב, אנחנו יודעים שאנשים שהם בכושר גופני טוב, מגיבים פיזיולוגית יותר טוב ללחץ, זו באמת דרך להפחית את התחושות, ולכן אני מאוד מאוד ממליצה לקיים פעילות גופנית בזמן הזה, בבית כמובן, לא לצאת, אבל עדיין יש לנו את כל היכולת לעשות את זה גם מול המסך. נושא של כתיבה, יש הרבה מאוד טכניקות, אבל אחת מהן שמלמדים אותה גם בהרווארד וברקלי וסטנפורד, והיא מאוד מאוד מבוססת מחקרית, זה נושא של לחשוב פחות על היבטים שליליים שמכניסים אותנו ללחץ ויותר על חיובים, אז תרגיל קטן ויעיל זה לכתוב כל יום בערב 3 דברים טובים שקרו היום. מחקרים באמת ברחבי העולם של חוקרים מצוינים מראים שהכתיבה הזאת כל יום בערב בעצם מתחילה לשנות לנו את המיינדסט. אנחנו מתחילים לשים לב לדברים קטנים וטובים במהלך היום. תגובת הלחץ שלנו ברמה הפיזיולוגית פשוט יורדת. נושא של תמיכה חברתית מאוד מאוד חשוב בתקופה הזאת, ואני ממליצה בחום כן לשלב אותו. אנחנו רואים אפילו שפיזיולוגית אנחנו מתוכנתים בתקופות לחץ לעזור, ואנחנו רואים באמת עלייה אדירה בהתנדבות גם אצלנו וגם בחול זה ניכר. שמירה על דפוסי אכילה יותר סבירים בתקופה הזאת גם מאוד עוזרת. בנושא של שמירה על שינה ונשימות, תרגילי נשימות גם עוזרים. אז כל הדברים האלה שאתם רואים ברשת כרגע, המלצות שרצות, אני חייבת לומר שיש להם ביסוס מחקרי, הן לא סתם נמצאות שם, אז אני ממליצה כן לחפש תרגילים כאלה.
עוד משהו לסיום שאני רוצה לומר, זה שהרבה מאיתנו גם צריכים להחליט איפה אנחנו מותחים את הקו. וכשאני מדברת על למתוח את הקו, אני רוצה להפנות למאמר מאוד מעניין שפורסם ממש לאחרונה, של חוקרת שבעצם בעצמה גרה באזורים מוכי אסון ומלחמה, ומתארת את התהליך שעברה אוכלוסייה שם, כשהם נכנסו למצבים האלה של סגר, זה יכול להיות סגר בגלל מלחמה או בגלל תחלואה, וגם היא אומרת להוריד את רף הציפיות שלנו מעצמנו כרגע, להיות פרודוקטיביים ולהספיק דברים, והיא ממש מתארת את התהליך שאנשים עוברים בתוך הסגר הזה, אני מאוד מאוד ממליצה לקרוא את המאמר שלה. למי שרוצה עוד מידע, אפשר להיכנס גם לאתר שלי בפקולטה ולחפש פשוט שרון דוקר בגוגל, אתם תגיעו לאתר ויש שם מידע מלא, וגם לחפש באינטרנט את מגדיר לחץ, ושם אני בעצם מפרסמת, יש גם גרסה רחבה יותר של ההרצאה הזו, וגם הרבה מידע עדכני, כולל דברים שציינתי כאן במהלך ההרצאה. אז תודה רבה, ושיהיה לכולנו בהצלחה.